Thank you.
Bravo, mach schön. Yeah.
Let's go.
Yeah,
not online. Thank you.
על הגאולה, על המשיח, על זה הכי חשוב. לא רק על הבעיות שלנו. על המשיח, על הגאולה. Thank you.
רוצה לחזור ברגל? דוד היה פה ברגע. Oh!
מחר בקרוב בבית המדרש. כולם להגיד לו תודה רבה. ניתן לו מיליארדים כבשים, מיליארדים בהמות, מיליארדים עגלים, אבל שתביא כבר את המשיח.
Treffen noch einmal.
לקחת? No, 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 no,